רק אהבה, כתבה ריקי זקן. מה שיציל אותי זה רק אהבה. ליטוף של אמא, חיבוק של אבא. מה שיציל אותי זה רק אהבה, שיחה טובה, הקשבה. מה שיציל אותי זה רק אהבה. אבא ואמא, אל תשאלו, אני אוהב אתכם, אותו הדבר. אפילו שביניכם קצת נשבר, אפילו שניסיתי כל דבר. מה שיציל אותי זה רק אהבה, אני יודע שאהבתכם אליי שווה. קחו ממני את הכעס, בזאת שתתנו לי אותה, תנו לי אהבה. כי אין תרופה המחליפה אהבה. מה שיציל אותי זה רק אהבה, ליטוף של אמא, חיבוק של אבא. להורי יש שני בתים, כתבה ריקי זקן. להורי יש שני בתים, ומדוע שניים אתם לבטח שואלים. פעם גם להורי היה בית אחד, בית שמח ונחמד. אבא של אורי עבר לבית אחר, אמא ואבא עברו משבר. נו, משבר זה כשכועסים ומפסיקים לדבר. מין מצב לא נעים, לעתים נתקלים בו המבוגרים. כעת להורי יש שני בתים. האם זה טוב? אתם לבטח שואלים. הורי לא אוהב ששואלים. הורי לא סיפר, הוא הרגיש מעט אחר. לבד צריך להסתדר. לבדו חיפש תשובה וסיפר לכולם, יש לי הכל כי יש לי אהבה. ויש לו חלום שאבא ואמא יחזרו להיות יחד היום. האח שברח, כתבה ריקי זקן. כל כך רציתי אח,
התפללתי לכך. מה שווה שהוא הלך? ואימא גם רוצה שהוא יבוא, אבל הוא עבר לגור עם אבא משלו, אבא שלו. יש לי אח, התפללתי לכך. מה שווה שהוא הלך? ואני מתגעגע אליו כל כך. ואני מתפלל כל יום שאח שלי יגיע פתאום. כמו שפתאום הוא החליט הוא לבקר אותנו, הוא הפסיק. ואני מתפלל כל יום שאח שלי יגיע פתאום. כל כך רציתי אח, התפללתי לכך, מה שווה שהוא הלך? אל תכעס אחי, אני אוהב אותך, אחי, מחכה כל יום שתגיע פתאום. הפרחים, כתבה ריקי זקן. אחרים ושונים הפרחים, לא שוכחים שהם אחים אשר צמחו על אדמה אחת. הפרחים הם אחים, הם לא שוכחים זה לזה, תמיד מקום שומרים. וכל פרח אחר הוא מיוחד, וריחו שלו בלבד. בטבע אף פרח איננו לבד. כל הפרחים גובעים אל השמש, כל הפרחים מלאים ברגש. רגשות לפרחים, אחרים ושונים. הפרחים הם אחים, הם לא שוכחים. אבא שלי, כתבה ויקי זקן. אבא שלי יודע לחבק חיבוק גדול וקולע. אבא שלי יודע לתת נשיקה במקום שכואב, בדיוק שהוא אוהב. אבא שלי יודע להקשיב, הוא מבין אותי יותר מכולם. אין כמו אבא שלי בכל העולם. אבא שלי גדול וחזק, יודע לנצח כל ברק. אבא שלי חכם, מחכה
שיחלוף הרעב. מביט בי במבטו המושלם, כאילו רק שנינו בעולם. הוא שלי ואני שלו לעולם. ביום זורח אני כותפת לו פרח, הוא רוצה להביא לי את הירח. ואני רק רוצה אותו קרוב ושמח. אבא שלי, האבא הטוב בשבילי. שיר לאימא, כתבה ריקי זקן. עם ניסים בעולם יש אימי היקרה, מעטים את הרבים, מנצחים בגבורה. כוכבים כך יודעים מן הסתם שזהו לילה, והשמש בבוקר עולה לה. עם אותות יש ומופתים, אמי היקרה, וניסים כאן קורים יום יום בלי מילים. ניסים מתרחשים, אור עולה ממרחקים, את החושך שוכחים. ואיך את החושך מגרשים? יש ניסים בעולם, אומרת אמי. אם ניסים בעולם יש אמי היקרה, אז יצרינה את הזמן שלא יחלוף במהרה.